שלום לכולם. בית ספר יסודי אל-נור ירכא מפתח יוזמות חינוכיות ומרחבים פדגוגיים. לאחרונה פותחו 5 יוזמות חינוכיות מעולות. אחת היוזמות הטובות ביותר, פיתוח בינת חי כיף. בינה זו תרמה לילדים באופן אישי וחברתי וקבוצתי, ותרמה למרחבים החוץ-כיתתיים. התלמידים מגיעים לבינה, מתייצבים, מלטפים את החיות, פוגשים אותם, לומדים עליהם, והתלמידים מפתחים קשרים חברתיים, חינוכיים ולימודיים באמצעות בינת החי. ידידנו היקר, המורה הנכבד מהדי שוואח, מוביל את המרחב הזה, והוא מקרב את הילדים, מביא אותם לבינה הזו, והוא פוגש את הילדים בבינה הזו ומקיים פעילות מאוד מאוד מיוחדת, והתלמידים מאוד מרוצים, מבסוטים, נהנים, והם מרגישים את עצמם בעולם אחר לגמרי. ואתה לא תמצא הבדלים או דברים שונים בין התלמידים. כל התלמידים משתפים פעולה, כל התלמידים מועסקים בבינה הזו. תודה מיוחדת למדריכה הנפלאה יעל רותם, וגם לכל המורים והמורות שתמכו בכל המרחבים לאורך כל הדרך. ראיתי לנכון ולמזלי השתתפתי בהשתלמות אתגרים עם המרצה יעל רותם. בתור מגדל בעלי חיים שנים רבות, ראיתי לנכון לבנות או לקחת מיזם ולבנות בינת ליטוף חיות בתוך בית הספר, על מנת לחשוף את התלמידים לבעלי חיים, סביבתם ואופן המחיה שלהם. כל זה בגישה טיפולית, לימודית, תומכת ללמידה חוץ-כיתתית. וככה התחלתי את הדרך, בליווי ותמיכה ועידוד מהמנהל וחלק מחברי הצוות. בהתחלה היו לי הרבה התלבטויות, אם להתחיל בפרויקט ענק כזה או לא. אבל כי זה מצריך הרבה אחריות, ידע, מחויבות, טיפול שוטף ביום יום, גם בימי חופש, גם בימי לימוד. לכן תחושת השייכות גברה עליי, וראיתי לנכון להתחיל את הצעד זה. היום אני מרוצה, התלמידים מרוצים, זה השרה אווירה ייחודית בבית הספר, והפך לטובה על האקלים הבית ספרי לנכון. תקוותי לעתיד לפתח את המרחב הזה למרחב פדגוגי קהילתי, על מנת שההורים יוכלו לבקר בימי סופי שבוע, ימי חופש עם ילדיהם, ויחוו את החוויות שהילדים שלהם חווים כאן בבית הספר. אני רוצה להודות בראש ובראשונה למנהל שלנו היקר, מר ואיל מועדי, אשר תמך, עודד, פרגן ועזר לי לאורך כל התהליך. ולא אשכח גם חברי היקר המורה כמאל שובש, אשר עמד לצידי בכל תהליכי הבנייה ועד היום, וגם הסגנית המורה אסמהאן עטאללה, אשר תמכה, פרגנה ועודדה. ובסוף לא אשכח את המדריכה היקרה יעל רותם, ולא אשכח גם את שאר חברי הצוות ואת ההורים אשר תרמו, תמכו ועודדו את כל המהלך. תודה לכם מקרב לב לכולם. אנו שמחים שסוף סוף התגשם חלומו של המורה מהדי לאחר התהוותו של רעיון בהקמת בינת חי. הבינה משמשת מרחב לחקר, למידה, ליטוף וטיפול בבעלי חיים. בזכות היוזמה המבורכת הזו, אנו מעלים את הידע והמודעות אצל התלמידים כיצד לטפל, ללטף, להאכיל ולשמור על בעלי חיים. בנוסף, הטיפול מקנה לילדים ערכים כמו לקיחת אחריות, נתינה, אהבה וכבוד לבעלי חיים. והבינה מאפשרת מרחב ללמידה רגשית חברתית. התלמידים לומדים בשיעורים על בעלי חיים ומיישמים את הנלמד בשטח תוך למידה חווייתית וכיפית. בנוסף, היוזמה הזו תרמה מאוד לאקלים הבית ספרי, הגבירה את תחושת השייכות אצל התלמידים וגם העצימה את כלל התלמידים ובמיוחד תלמידי החינוך מיוחד, והפכה את אווירת הבית ספרית לאווירה כיפית ומהנה.
ובהזדמנות זו אני רוצה להודות למורה מהדי ולמנהל התומך שלנו ולכל העמיתים שלנו שעמדו מאחורי הקמת הפרויקט הנפלא הזה. פינת ליטוף החיות בבית ספרנו תרמה מאוד לתהליכים לימודיים, רגשיים וחברתיים משמעותיים מאוד. בכל מפגש עם החיות, התלמידים גילו הרבה סקרנות, רגישות וחמלה כלפי החיות שאיתם הם שיחקו. בתחילת המפגשים, חלק מהתלמידים גילו פחד לגעת, להתקרב כלפי החיות. אך עם הזמן ועם ההכוונה של מורה מהדי, התלמידים נעשו יותר אמיצים ואפילו חיזקו אחד את השני ועזרו אחד לשני להכיר יותר את החיה שהם מלטפים. המפגשים יצרו אווירה לימודית, חווייתית, רגשית, חברתית, שטיפחה אותם והעלתה את תחושת המסוגלות אצלם ואת תחושת החמלה כלפי החיות. היי כיף, פינה לליטוף החיות היא חוויה ייחודית ומדהימה עבור תלמידינו היקרים. תלמידינו היקרים מחכים לשיעור ליטוף החיות ולהפסקה פעילה כדי שילטפו את החיות ויהיו בקרבתן. הפינה הזו השרתה אווירה מאוד יפה ונעימה בבית הספר, במיוחד עבור תלמידי גיל הרך כיתות א' וב'. היא תרמה רבות לתהליך הלמידה שביסס את הערכים בקרב התלמידים וגם הכשיר אותם להיות בעלי אחריות ומסוגלות לטפל בבעלי חיים. פינה זו העשירה את האינטליגנציה הרגשית בקרב התלמידים וגם תרמה לחוסנם האישי. כל הכבוד למוביל היוזמה, מורה מהדי שואח, שיזם את הפינה, ולצוות אתגרים, לתוכנית אתגרים, שבזכותם התברכנו במורים מובילי יוזמה ויוזמים בין כותלי בית הספר. לאחר חשיפת היוזמה של המורה מהדי, התחברתי מאוד לרעיון שיש פה הזדמנות לקדם ולטפח פינה לימודית ייחודית שתתרום הרבה לקידום העשייה החינוכית בבית הספר. ולכל אורך התהליך היה שיתוף פעולה מלא שהתבטא בניהול שיחות והחלפת רעיונות לבניית מרחבי הלמידה בפינה. וזה נבע מהמחויבות והשייכות של הצוות לבית הספר. יש לציין שהמורה מהדי עבר תהליך שינוי מאוד רציני שהתבטא בקפיצה משמעותית וחדה בתוצאות שאנחנו רואים בפינה שהוא טיפח בזמן קצר יחסית, וזה הודות להשתתפותו בתוכנית אתגרים בהנחייתה של גברת יעל רותם. שתי תלמידי המקדמות, אחרי שעברו את התהליך איתי של כל הבנייה של המתחם ושל הבינה, הם פיתחו אחריות ומודעות, והיום הם תלמידי הבינה הנאמנים, הם עוזרים לי בהכל. זה מתבטא בטיפול שוטף, ניקיונות, אוכל, מים, סדר, הם כבר מבינים את הסדר שלהם. זה גם ריסן אותם מבחינה התנהגותית, זה הפך את האווירה להם לאווירה יותר כיפית, יותר חווייתית, תוך כדי למידה חוץ-כיתתית. כל תלמיד שרצה או סירב בהתחלה לכתוב או להיכנס לשיעורים, עכשיו זה עשה להם לטובה וללמידה כיפית וחווייתית. לכן אני מאוד מעריך את זה, זה עשה להם את הבלעים, וזה תהליך מאוד מספק, מאוד נותן תחושה ואווירה טובה וכיפית לתלמידים.